בטקס חנוכת היכל התרבות באריאל היה אפשר לראות מישהו נרגש במיוחד. חתן השמחה היה ראש העירייה הוותיק רון נחמן, שיודע שזה לא נגמר, הקרב על אריאל וגם המלחמה הפרטית שלו בסרטן. הכתבה של ציון ננוס. שלום לכם. שלום. כמו אובמה. רון נחמן התהלך אתמול כחתן ביום חג. כן, נו, איך זה? האיש שיזם ודחף את הקמת היכל התרבות זכה לשבחים, לברכות מכל עבר. לא נתן לשום דבר לקלקל לו את הרגע. תני חיבוקים. אין, אסור לי חיבוקים. אבל אני עושה... אני נראה טוב? אתה נראה מעולה. אתה ראית אותי הבוקר, נכון? כן. יש הבדל? כשאתה מגיע לבקר חולה במחלקה אונקולוגית בבית החולים, אתה לא יודע איך להתנהג. בכל זאת, מדובר באדם שעובר כימותרפיה לא קלה לסרטן מסכן חיים. בהחלט סיטואציה מאוד מדכאת. לא אצל רון נחמן. What you say about this project, the Center for Performing Arts? It's beautiful. אוקיי, מה הולך בהיכל? איך הולך? אני חייב שאתה תהיה שם. את כל הפגישה תהיה, אני חושב, שעה לא יותר מזה. אני לא יכול בלעדי מהנדס העיר. ממיטת בית החולים הוא ממשיך לנהל את ענייני העיר במרץ באנרגיות של צעיר בריא בן 17. כל היום זה ככה, אתה רואה, כל היום. כל היום. זה כאן מוצב פיקוד קדמי, הלו. שום דבר, זה הצגה לבינויים, ושלא יבלבל את המוח, תגיד... אין לו זמן, אומרת אשתו, לזכור שהוא חולה, ואולי זה אסור. לא עדיף אבל בשביל הבריאות לנוח? אני נח. המנוחה שלי זה הפעילות שלי. אם אני לא פעיל, אני לא מרגיש שאני חי בכלל. עכשיו, איך הדברים שם אתם משלימים את הכל הערב? השאלה אם אתה צריך את הלחץ, נגיד, של יום כמו היום, עם החנוכת היכל התרבות וכל הבלגן מסביב והחרמות. ציון, 20 שנה אני מחכה ליום הזה. 20 שנה, סוגרים, פותחים, סוגרים, פותחים, ריצ'ראץ', הקפאה, הפשרה, הקפאה, חילק, זה היום חג. אני סוגר מעגל כאן היום. אני יכול שלא לחגוג את זה? איך יכול להיות? איך? גם על קביים אני הולך. רון נחמן היה בגרעין המייסד של אריאל לפני 33 שנים, אז כשהתחילו עם 2 אוהלים בלבד. אני עכשיו בתור ראש העיר חותם כחוק על הפעלת המתקן הזה, היכל התרבות, להצגה שהיום תתקיים בערב. הוא עבר 11 ראשי ממשלה, 6 נשיאים אמריקאים, שכולם ניסו להצר את אריאל. אחרי כל אלה, מה זה בשבילו מכתב אמנים נגד ההיכל? גרוסמן חתום על מכתב, הוא יוצר גדול, הוא חתן, פרסים וכדומה. הוא כותב ספרים, אני מכבד, מעריך אותו. אבל אני מצפה שהוא גם יכבד אותי, כי אני יוצר. אני עצרתי עובדה בקרקע. עיר של 20,000 תושבים ועוד 11,000 סטודנטים. זאת עובדה שכל העולם יודע עליה. אני פחות יצירתי מהסופרים. נחמן חייב תודה גדולה למכתב האמנים. שנים הוא מנסה לגייס כסף כדי למתג את אריאל. בזכות המכתב הגיעו לחנוכת היכל מפעל הפיס הקטן כלי תקשורת מכל העולם, אפילו מסין. יש גם על מה להשוויץ מול משלחת של נוצרים אוונגליסטים. The Center for Performing Arts in Ariel is well known as almost as the Metropolitan, as the Carnegie Hall and everything, but this is here. In the Promised Land, not occupied territories. Promised Land. זה לא שטח כבוש? שקר, כזב, מנטרה שהתקשורת חוזרת עליה עם הפוליטיקאים פעם אחרי פעם. הכיבוש היחידי זה סלפית שנמצאת כאן תחת הכיבוש של אבו מאזן וסלאם פיאד. חיים! חיים! חג שמח. אסור לי לשתות. כן, עשיתי את זה ככה. המאבק הקשה בסרטן לא הוריד מילימטר מהאנרגיות שמשקיע נחמן במאבק המתמשך על עתיד אריאל. אלה מאבקים נפרדים, הוא אומר, אבל דומים מאוד. יש הרבה אי-ודאות בשני המאבקים האלה. אי-ודאות רפואית מצד אחד כאן, ואי-ודאות פוליטית, מדינית, בצד השני. עכשיו אני מוצאה את הסטים שלך. כל מה שקיבלת את הטיפול הכימי ואני מחברת אותך לדם. אתמול, עוד לפני שחנך את ההיכל, הוא כבר מתכנן את היעד הבא, קניון באריאל. מתי יהיה קניון? תוך 20 חודש. אבל תראה,
ראש הממשלה עכשיו בוושינגטון, כן. דן על חזון אובמה, וחזון אובמה הוא מדינה פלסטינית תוך שנה. חזון רון נחמן יותר חזק מחזון אובמה. שמעת מה אני אומר לך? חזון רון נחמן יותר חזק מחזון אובמה. ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, חנוכת היכל התרבות באריאל. אמן. אמש, לא שחקני ההצגה, לא שרת התרבות, אלא רק רון נחמן זכה מתושבי אריאל למחיאות כפיים שנמשכו דקות ארוכות. בסוף הערב נחמן מבקש מאיתנו רק דבר אחד, להבהיר שהפעם המסר שהוא רוצה להעביר הוא לא רק מסר פוליטי, אלא מסר שאפשר לחיות עם המחלה. מה? סרטן, כימותרפיה, מה? זה איזה סוף העולם. סוף העולם, זו התדמית, זה הדעה. אז בנסיבות הלא כל כך משמחות שאני צריך להיות כאן, בסיטואציה הזאת, אני יכול לומר לך ולכולם, זה לא כהווייתה, זה לא כך.